שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד דרך האינטרנט אונליין. אתם מוזמנים לצפות באין ספור מדריכים, טיפים, טריקים והמון המון המון דברים יפים. מה שבעצם אני רוצה ללמד אתכם היום זה איך לעשות הצללה משני הצדדים לתמונה הזאת, אפילו שלושה. בואו ככה נקטין את זה קצת עם Ctrl-T, Alt-Shift, Enter. הסרטון יותר מתאים למתקדמים, אז בואו נתחיל. את התמונה הזאת אני לוקח עם Alt ומשכפל אותה תוך כדי Shift לאזור הזה, ושוב פעם Alt ותוך כדי Shift לאזור הזה. מה שבעצם אני רוצה לעשות זה ליצור פרספקטיבה משני המקומות האלה. אני עומד על השכבה הזאת, אני אומר לו כאן Edit, Transform, ואני אומר לו כאן Distort. ואני בא לפה ופשוט מושך את זה כלפי פה. ו-Enter. טיפ קטן לאלה שלא מבינים איך אני עובר בין התמונות כל הזמן בצורה אוטומטית מבלי לגעת בליירים, כשאני הייתי על כלי המוב אני פשוט סימנתי לו כאן אוטו-סלקט. אם אתם לוחצים לאוטו-סלקט אתם לא צריכים כל כך עסוקים במה שקורה בליירים. באתי לאזור הזה, אותו דבר, ואני בא לכאן, Edit, Transform, ואני אומר לו כאן שוב פעם Distort. אני לא רואה מה קורה, אז אני אקח את הלייר לפה קצת, וגם את כל החבילה הזאת לפה, ואת זה גם כן אני פשוט אעביר את זה לכאן. ובסוף Enter. את שני הלארים האלה, בעצם מה שאני רוצה לבצע לזה איזושהי אטימות, לא רואה את אותה אטימות טיפה. עומד על התמונה, Edit, Transform, אני אעשה לו עוד טיפה דיסטורט, אבל הפעם קצת לפה, ו-Enter, ואני אבוא לחלון של האופסיטי ופשוט יוריד לו את האופסיטי שלו. גם לזה אני יורד את האופסיטי שלו, טיפה, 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 ובסוף אני אומר גם כן איזשהו Enter. אם אנחנו רוצים באמת להעצים את האפקט ושייראה ברמה טיפה יותר טובה, מומלץ באמת לעבוד על background שחור. השחור בעצם מעצים לי את כל ה-edit field, black מתחת, ואז הוא בעצם מעצים לי את האפקט הזה. עד כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי לימודים אונליין. תצפו באתר שלנו באין ספור מדריכים, טיפים, טריקים, ואולי תיקחו לכם גם קורסים של מעצבים גרפיים, גרפיקאים, אחד על אחד. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שקידשתם לי מזמנכם לצפייה בסרטון. להתראות, ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי לימודים אונליין. מה שבעצם אני רוצה לעשות זה לבצע איזשהו אפקט קולקטיבי על כל התמונה. אני בעצם אעשה ריכוך על התמונה הזאת ואשליך את זה על כל התמונות. בוא נתחיל. אני אעשה כאן איזשהו ריבוע קטן מהתמונה. ניתן לו מכה שמני, אני אגיד לו כאן פדר. ניתן לו 65, זה בסדר. פה אני בעצם אפעיל עליו מסכה. לאחר מכן, את המסיכה הזאת אני אקח עם Alt ואשכפל את זה על כל התמונות. Alt, Alt, Alt ומשיכה פשוט. זהו. עכשיו יש לי פה את כל התמונות כאן בעצם מרוכחות. מה שאני בעצם רוצה לעשות, אני רוצה לקחת את התמונות האלה ולבצע להן איזשהו אפקט חמוד שיגרום לנו קצת לראות את התמונות בצורה מוצבת טיפה יותר יפה. אז איך אני עושה את זה? אני יכול בעצם לבצע אפקט על תמונה אחת ופשוט לשכפל אותו על כולם בבת אחת. אני עומד על התמונה הראשונה, בא ל-FX, הולך לדרופ שדו שלנו, ואני אתן לו טיפה הצללה. אתם יכולים לראות כאן כאילו את הגודל של הצללה של עצמה, טיפה, לא יותר מדי, וממש ממש טיפה, סייז. זה מה שהיה בלי. וזה אם. אתם יכולים לראות את השחור שבעצם מתווסף לנו לתמונה. לאחר מכן, אם אני רוצה להחליף את הסטרוק הזה למשהו אחר, אני יכול לבוא לפה בדאבל קליק, יכול לבוא אליו וממש לתת לו איזשהו משהו מאוד מאוד קטן, אפילו לתת לו איזשהו opacity מאוד מאוד נמוך, ולהחליף לו גם את הצבע, אולי לאדום, שייתן לו ממש גוונים של אדום. לאחר מכן אני מאשר אוקיי, ואת האפקט הזה שיצרתי עם Alt אני יכול פשוט לשכפל את זה על כל התמונות ויוצר לי איזשהו מרקם מתחת לתמונה. אתם יכולים לראות מה שקודם ומה שיש עכשיו. זהו, מקווה שיצרתי לכם איזושהי חוויה נחמדה בפוטושופ.
תוכלו לצפות באינספור מדריכים, סרטונים, טיפים, טריקים, המון המון אפקטים, ואולי ללמוד מהבית אחד על אחד אונליין. שיהיה לכם שבוע מקסים. תודה רבה שצפיתם.